לפני כמה ימים ישבתי, ביבנה הייתי בשיעור. מתברר שאחרי השיעור הזה, מימיני, משמאלי, מקדימה, טוב שזה לא היה מחבואים, כי מאחורה לא היה אף אחד אחריי, אבל מלפניי ומצדדיי ישבו מאמרים. ואת השיעור הזה דיברתי אותו שם. ואני מה אמרתי? אמרתי כמה טיפשים הם אותם אנשים שהולכים למקומות של הימורים. פתאום הפרצוף שם ככה נהיה. אמרתי למה הם טיפשים? כי מתוך מיליון אנשים, רק אחד הרוויח. לא מתוך 100, מתוך מיליון. זאת אומרת, 999,999 איש, שזה אחד חוץ מהמיליון, כולם הפסידו. אז אם אתה יודע שבסוף הקזינו אתה תפסיד, ומאזה שנכנסת לקזינו, מה קורה? הרי קזינו זה כמו גזע. לגזע יוצאים ענפים, מהענפים יוצאים עלים, מעלים יוצאים פירות. הנכנס לקזינו זה גזע. המפסיד בקזינו מפתח על ענפים. אחר כך הוא למלווה בריבית, זה העלים. ואחרי שהוא מפסיד את הבית ולוקח בריבית, יש את הפירות שהוא מתאבד. או בורח. או מפרק את הבית. או הבית מתפרק. או הכל מתפרק. או הכל ביחד. למה? כי סוף מעשה במחשבה תחילה. הרי אתה רואה שכבר היית בקזינו, והפסדת בקזינו. אז למה אתה חוזר לשם? כי רבנו, אני רוצה להחזיר את מה שהפסדתי. טיפש! תורה לא ניתנה לטיפשים. תורה ניתנה לחכמים שלא יעשו מעשה הטיפשים וישובו אחריהם. ואתה שכבר עברת על חייך את התורה, למדת בחייך שזה דבר היום ונורא קזינו. למה אתה חוזר לשם? אני מכור. מה זה אני מכור? לך תתפלל, לך תתמוד, לך תתאפלק, לך תבכה להשם. אל תלך, די. אתה רואה שכל מי שנכנס לאימורים, דוד, בסוף, או שהוא נהיה חייב בריבית, או שההורים מתפרקים בריאותית, או שמוכרים את הבית, מתפרקים זוגות, ילדים נשארים עניים. אני יכול לתת לך פה 100,000 סיפורים על מאמרים, ששום דבר טוב לא יצא להם מהחיים. ואין להם זמן, אין להם זמן איכות עם הילדים, ואין להם זמן חיות עם האישה, ואין להם כלום, וחוץ מסיגריות וסמים ואלכוהול ושיח אחד גדול, וחברה רעה, וחברה תחרותית, וחברה קנאית, ואנשים רעים. מה עשית? למה נכנסת? למה לא חשבת? לפני חודש ישב אצלי בחור, ניסיתי הרבה פעמים בחיים לעזור לו. היום אני לא יכול לעזור לו, ואין לי מאיפה לעזור לו. אבל ישב ספר לי כמה הוא טיפש, כמה הוא מטומטם. אמרתי לו, מה קרה? היה לי משעמם, רבתי עם אשתי, שקיבלתי הודעה, בוא למשחק, יש אולדם היום ב-10, באיזה דירה. ומה, הלכת? הלכתי. מה אני עושה? לא חשבתי. מה קרה? היה לי 20,000 בצד, עד שפעם ראשונה אספתי בחיים, אספתי בצד 20. ו? 20 הפסדתי ב-20 דקות, ו? ו-50 משכתי בריבית עד יום ראשון עם ריבית של 5%, של 10% עד יום ראשון. אני צריך להחזיר 55,000 שקל ביום ראשון. אם אני לא אחזיר, יהרגו אותי. ויש לך מאיפה? לא. ההורים שלו כבר נגמרו ממנו. אשתו כבר לא יכולה לסבול אותו. הילדים שלו כבר נהיו מסכנים ממנו. למה אתה לא חושב? איפה המוח שלך? אתה יודע שמשם יוצא רק רע. למה אתה נכנס לשם?